ערב טוב חברים וערב טוב חברו, ברוכים הבאים. אני לא אגדיר את זה כטסט ולוג, אני אגדיר את זה כוולוג הצצה. קרה לנו ככה במקרה שקיבלנו טלפון לגבי מכונית סופר מעניינת שנחתה בישראל, וחלון ההזדמנויות שנפתח לנו הוא כזה, או אפילו לא כזה, הוא כזה. ממש, ברמה שהשמש תרד וזה ייגמר, זה או זה או כלום. ישבנו, חשבנו והחלטנו בסוף כן לבוא ולעשות ולוג על מנת לחשוף אתכם למכונית, לאקיורה MDX שנחתה עכשיו בישראל דרך גזפרו, יבואנית מקבילה. לא, עם יד על הלב, כן? לא הספקנו לרדת לפרטים עד הסוף, ולכן הוולוג הזה יהיה מאוד רוחבי. ננסה קצת להבין את המתחרות שלה, ננסה להבין קצת את המחיר שלה מול המתחרות, לראות מה היא מביאה ואילו רמות נוספות מגיעות לישראל. אז וולוג סופר בזק על האקיורה NDX מתחיל לו עכשיו. פתחו את האוזניים ואת העיניים. מה אתה מחפש שם, בועז? היא מודולרית כזאת, אתה יודע, זה יפה, יש כאן איזה משחק. אני פשוט מגלה אותה יחד איתך עכשיו. יש פה איזה משחק בין 7 מושבים לבין 6 מושבים, שאתה יכול לקבל אותה בעצם בתצורת קפטן כזאת לפי בחירתך, בלי לשנות יותר מדי את האוטו. או להשכיב את האמצעי ושני אלה בצדדים, אז אתה ב-2-2-2. כן. יש פה משחק, 2-3-2. או 2-3-2, או 2-2-2. אפשר, כן, אפשר לשחק פה עם הכל. בדיוק, ודרך אגב, כשאתה משכיב את הכל, אתה מקבל פה תא מטען מטורף לגמרי. בועז, כבר ציינתי בפני הגולשים שלנו שאנחנו באנו... על הדרך. על הדרך. לא הספקנו, זה גם מותג שאנחנו כמעט ולא מכירים. צריך רק לומר, המותג היוקרה, נקרא לזה, של הונדה. נכון. זה הג'נסיס של יונדאי, זה ה... לקסוס של טויוטה. של טויוטה, זה האינפיניטי. של ניסן. של ניסן, אבל איפשהו, באיזשהו מקום, היא יותר מתחרה במותגים כרגע בישראל, במותגי הפרימיום הגרמניים. אתה יודע מה מעניין? שכל מה שאמרנו... אבל גם במה שציינו עכשיו. נכון, ואתה יודע מה מעניין? שכל מה שאמרנו בעצם, זה אלה הגרסאות האמריקאיות של המכוניות היפניות והקוריאניות, שמייצרות מכוניות ברמת פרימיום לטעם האמריקאי. לחלוטין זו מכונית אמריקאית. כאשר בארצות הברית עצמה, אתה יודע, הם נלחמים בקדילאק, שהיא כמובן בפרימיום שלהם, ועוד יצרנים אמריקאים אחרים של ג'נרל מוטורס, ואחרים, פרט לג'נרל מוטורס כמובן. אבל בישראל היא תיאבק כתף אל כתף מול GLE. מול הגרמניות, נכון. היא תיאבק מול Q7. X5. נכון. של BMW. דבר אליי מחיר, בוא נתחיל במחיר, תראה, בוא נכנס סוף. קודם כל, ממה שהבנו, המכונית הזו מגיעה ארצה בשתי רמות גימור. זאת רמת גימור הבסיסית, הראשונה. היא לא הבסיסית, אלא הראשונה. היא האמצעית בליין שלהם, בליין היא הבסיסית נכון. פה בישראל. נכון, היא הראשונה שמגיעה, היא נקראת A-Spec, יש גם רמת גימור שנקראת A-Style. נכון, שם אתה מקבל אותה יותר ספורטיבית במפרט, או טייפ S. אתה מקבל אותה יותר ספורטיבית במפרט שלה, את השנייה. אז נעזוב אותה, כי לא כאן. אד-אפ דיספליי, קצת יותר... קליפרים ספורטיביים. ספורטיביים, אני מניח שגם בולמים אולי אדפטיביים, אני לא סגור, לא רוצה להגיד. לא פגשנו. אבל השאלה איך אתה מתרשם מהדבר הגדול הזה? תשמע, זה 5 מטר אורך. תשמע, היא מכונית נאה, היא מאוד מזכירה לי בפרופורציה של ה-Q7, אם להיות כנה, היא מכונית נאה, יש לה נוכחות, חישוקי 20 אינץ', ברידסטונים 20 אינץ', מרכב סוג של מרכב קופה כזה מאחורה, אם תסגור את דלת המטען, אנחנו נראה את זה, כנפון קטן מאחורה. ביקשת. שני אגזוזים רחוקים מלהיות מוכמנים, כמו שהאמריקאים אוהבים בו, אז זה... אין צורך להחמין, יש פה צורך להפגין, יש או מופגן או מוכמן. זה מופגן, מוקצן, כן. ומה שתרצה, all wheel drive, כמו שראית, דבר אליי בכסף. כמה היא עולה? זאת עולה 690 אלף שקל. 690 אלף שקל. רמת הגימור שמעליה, עם כל האבזור הספורטיבי ושאר התוספות שאמרת, כבר עולה ל-750 אלף שקל. בוא נמקם אותה מול המתחרות. אם אתה מדבר על הגרמניות, נכון? אם אתה מדבר על הגרמניות, אז יש פה כמה הסתייגויות. אחד, הגרמניות מגיעות בדרך כלל בדיזל. נכון, ויש גם פלאג-אין בחלק מהגרסאות. אם אתה מדבר על מרצדס, אז זה פלאג-אין ב-GLE, אבל שום הסתייגות. גם ב-X5 יש פלאג-אין, אבל היא תהיה כבר יותר יקרה. דיזל יותר משחקות 7 מושבים גם. נכון, אם אתה מדבר על X5 של BMW, אם אתה מדבר על Q7 של אודי, גם הנעה כפולה באודי. גם ג'נסיס. גם ג'נסיס למשל, נכון, יפה מאוד. אז
הן מסתובבות בין 500 או 550 אלף שקל. שזה הג'נסיס, אם אני לא טועה. שמתחילה שם, עד ל-700 אלף שקל, שזה המחיר הזה. כן. כך בחשבון, המרצדס פלאגין היא 5 מושבים. אבל הפלאגין 5 מושבים, אבל הרבה אנשים לא בהכרח קונים 7 מקומות בשביל השני מקומות, אלא בשביל הגודל. צריך לזכור עוד משהו, שאולי נזקף קצת לרעתה של המכונית הזו, זה מכונית, הגרסה הזאת היא גרסה אטמוספרית, בועז, הגרסה ה-S-Type, היא כבר גרסה טורבו. אני חולק על דעתך באופן נחרץ. כן. אני לא, לא, אני הייתי... מדבר מבחינת צריכת דלק. לא, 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 צריכת דלק is not an issue לבן אדם ששם 700 אלף שקל על האוטו. בטוח. אני רוצה להגיד לך שאם אתה לוקח למשל את, את הבלייזר, עם המנועים הענקיים של לא, ה-36 של ג'נרל מוטורס. לא, בסדר, היא, תשמע, הבנזין יתרונותיו נמצא עם איפה שהיתרונות. בדיוק. מבחינת הדלק זה החיסרון. יש אנשים המומנט, שאוהבים, בדיוק. דיזל מול בנזין, כל אחד מה שהוא אוהב, מה שהוא רוצה. אני אומר... פתח לי מכסים עליו. אני אומר, אם כבר דבר כזה, כן. או בפלאגין או חשמלי, או בנזין. כן? כן. אני לא... תן לי להגיד את הכוח. וואי, תראה מה הגיע לבקר אותנו פה. מה הגיע? הוא גם אוהב. מה הגיע? מה הגיע? מה ראית? לא, זה התופף. תשמע, היום אנחנו... תראה איזו שקיעה יפה מאחוריך. כן. שזה תרגיל הסחה שאני אוכל למצוא פה את הפתיחה של ה... כן, כן, אתה תמצא. אני מצאתי די מהר. החזית שלה, ככה בזריזות, יש לנו פה בצד... האירוע הזה אטום, פנסים צרים, פנסי תאורת לד מלאה, סמל של אקיורה עם הרדאר וכל מה שצריך. חתיכת גודל של סמל, נראה כאילו זרקו פה רימון ופשוט הרסיסים עפו לצד, זה נמרח יפה. איפה זה? לא מוצא. למטה למטה מצד שמאל, צמוד לפלסטיק. תכניס את היד עמוק, אתה תמצא, אני מתוח, בבקשה. אתה צריך את ההדרכה שלי, אתה צריך שאני אדריך אותך בו. יש את הדופן בצד, כאילו כל הזמן אתה מחפש ככה. יש את הדופן בצד ואז זה מתחבש שם בפנים. אוקיי. למה ככה? Why like this? אופה. אוקיי, אז בועז, דבר אליי במנוע, אנחנו מקבלים פה מנוע אטמוספרי. תראה, המכונית הזאת... 3.6, אם אני לא טועה. המכונית הזאת, מיד אני אגיד לך את הנתונים, יושבת על הבסיס של ההונדה פיילוט. הונדה פיילוט זה עוד אחת המכוניות האהובות באמריקה, הם מאוד מאוד אוהבים אותה. אחת המכוניות, אם לא המכונית הפופולרית ביותר בתקופה הזאת, האמריקאים בכלל מתים על הונדה. אנחנו מדברים על מנוע... יש מנוע כניסה של 240 כוחות סוס בארצות הברית, אם אני לא טועה, זה האמצעי, זה מנוע אטמוספרי. מוקדש טורבו. לא, זה האטמוספרי, זה פה בשביל. נכון, זה אספקט, נכון. מנוע 3.5 ליטר, הטורבו הוא 3 ליטר. נכון. אוקיי, אז זה 3.5 ליטר, 290 כוחות סוס, ב-6200 סלד. מנוע צנוע. המומנט המרבי. 36 כגם. צנוע. צנוע יחסית. והג'אנט הוא 20, אם אתה הולך על הגרסה היקרה יותר, ג'אנט 21. 21 זה כבר רציני, קלים, אבל המנוע השני הוא יותר מעניין בעיניי, הטורבו בנזין כבר 3.5. נכון, לא, הטורבו בנזין הוא 3 ליטר. 3 ליטר. זה 3.5 ליטר. זה 3.5 ליטר. וכמה הטורבו נותן לי? הטורבו נותן לך 355 כוחות סוס. 355. אתה עולה ב-65 כוחות סוס, ואתה מטפס מ-36 כגם ל-48. כן. 12 כגם זה המון, המון, זה לא מעט, המון. היא בענה כפולה, צריך להגיד. נכון. אין יותר מדי מה לפרט כאן על, על האזור הזה. רק שאלה אחת מאוד מעניינת. כן, איפה... מי יטפל בדבר הזה? חברת מאיר, יבואנית הונדה, זה על הראש שלה. מזל טוב, מאיר. מזל טוב, זכית. נולדה לכם אקיורה בישראל. עכשיו, החלק המבאס עבורם זה שאני לא חושב שיש מכונית עם מנוע כזה, כאילו הם... איך אומרים בעדינות? They will have to face it. face it. They will have to כן, face it. הם כן. יצטרכו להתמודד עם הדבר. חבל שהם מביאים, אגב, לישראל את הדבר הזה. מה, קצת... ממה שאני יודע זה עליהם... זה אמריקאי, זה קצת בעיה, אבל בוא, הם יכולים. למה, ההונדה... עוד אודיסי ופיילוט מסתובבו לא פה, כן. וה... תביאו כבר, מאיר. יש אותה באקורד, כן. אולי במנוע הגדול של האקורד, יש משהו ברמה הזאת. ושוב פעם, גם זה, אנוס עליהם, זה לא משהו שהם מביאים. ומכאן... אם צריך לומר משהו, לא יודע אם לטובתם או לא לטובתם, אבל לטובת העובדות, מאיר מנסים, מבקשים, רוצים להביא דגמים אמריקאים מישראל, אבל הונדה אומרת להם, תחלמו. כן. מאיר מנומנמים, אם אני צריך לא, לומר... לא, הם בעדינות, רוצים, אבל היפנים... רוצים, שמה רוצים. כאילו, בסדר. יש פה כיפופי ידיים, מי יביא, מי לא יביא. בינתיים, עד שהם בכיפופי ידיים, מקבלים אקיורה לפנים. בדיוק, אני טוען לחוסר אסרטיביות מסוימת. טוב, אני סוגר מכסה מנוע, אתה חייב לבקר בפנים. סגור מכסה מנוע, אני פה עושה סיבוב לנקוש ולתקתק ולציץ פה מאחורה, כי באמת החושך... מגיע ומסתער עלינו, אנחנו מתנצלים על זה. לא, אל תתנצל, מה אתה מתנצל כל הזמן? דלת כבדה, אוהו.
תקשיב, כמה היא שוקלת, הממותה הזאת? כמה שצריך. כן, די, טריקה ראויה לחלוטין. בטח. צבע אדום בורדל בפנים. אני אוהב את האדום אפור. אני מאוד אוהב את השילוב שלך. השילוב הזה? מאוד אוהב את זה. אגב, איזה בחור שאל אותי, הוא קנה עכשיו את ה-BMW, את ה-330 החדשה. הוא אומר לי שיש או לבן עם קאמל, או אפור בטון עם בורדו. שאל אותי מה יותר יפה, היה קשה. אמרתי לו, לך על האפור בטון. עם קאמל. עם בורדו. עם קאמל, סליחה. אולי בורדו כן, בטון. כן. אני אתן לך על בורדו בטון עם לבן. לא לפני. משנה. אוקיי. כן, אוקיי. בוא, אתה מקבל פה סקור. תשמע, זה חומר בסדר. זה לא פלסטיק רע. לא, לא, לא. הרבה חומרים, הרבה תפרים, אור, להערכתי זה אור מלא, זה לא איזה דמוי, לא טבעוני ולא צבעוני. דלת נעה, בוא, שלוש זיכרונות יש שלושה. כאן? שלושה. זיכרונות, משהו שמאוד מאוד אמריקאי, מאוד מאוד אמריקאי. נכון, מערכת שמע, הייתי מצפה כאן לאיזה... לא, לדעתי רשום שם משהו, לא? בוס או משהו, אני לא... הנה. מה יש כאן? ELS Studio 3D. ELS Studio 3D. שאלה, אולי נעשה ליין. BK Studio 4D. או KB. KB. כן. 4D. יותר מתאים לי KB, כי זה קבב, כאילו, משהו... בוא נעבור אחורה. חלונות מושחרים, וילונות, שיהיה נוח ונעים לילדים שלכם. גם כאן, הדלת מאחורה... תראה את הרצפה. אני עוד רגע אגיע. הדלת מאחורה, אותם חומרים, מתבקש פחות האלומיניום שראינו שם. פחות האלומיניום, אבל בסדר גמור. כנס צד שני, בוא נראה איך זה... לא דרך שצריכה לעבוד, כפיר. רגע, אני אסביר. בוא נוציא את התיק הנפלא שלי, שאני כל כך אוהב. אני אסביר לך המקום פה. אז יש פה כפתור קטן מאחורה, בלחיצה. העסק הזה יורד, זז על מסילה. אני צריך עוד איזה יד משם. צריך להזיז את המושב הקדמי, כן, רגע. כן, צריך להזיז ולהרים את זה פה, אני לא יכול... לא, זה מודולרי כל העסק הזה. כן, כן, עם יד אחת, אבל זה מעט קשה. המושב הקדמי שלך חשמלי? לא. אוקיי. הקדמי לא חשמלי שלך? לא, לא, בוא אז לא. קפטן סיטס, ברמה הזאת, כמו שאמרנו, יש פה כל מיני נצנצים, אני לא יודע אם אתם רואים את הנצנוצים האלה. כן, נכון. בהמשך כן. האדום הזה. יפהפה. עם הנצנוצים. כן, האמת שאני מאוד אוהב. גג שמש. מלא, פנורמי מלא. מלא, וילדון. וכאן אנחנו מקבלים את זה במצב של ה... של הקפטן. קפטנס. כן, אבל אפשר פה למשוך. כן. ואז להרים. רצפה שטוחה, בועז. זה קיבלנו מושב שלישי. בועז, הרצפה גבוהה. שטוחה. אבל היא גבוהה. היא גבוהה כדי להסתיר את כל תעלת העינה. בדיוק, שמת לב, היא מאוד מאוד גבוהה. שב רגע עם הרגליים מקופלות. תראה, אתה רואה שכאילו הרגל שלך כן. כן, כי המושב יחסית קצר, אתה רואה? ממש גם גבוה, תסתכל. כדי להסתיר את כל תעלת העיניה. כן. ממש ככה. ואתה כאילו כביכול מקבל רצפה שטוחה, זה קטע. המושבים נוחים לך? נוח, נוח מאוד, נוח מאוד, אלגנטי מאוד. אני מתעלם לרגע מהצבע, יכול להיות שבקאמל באמת הייתי מעדיף. אני אוהב מאוד קאמל. מה יש לנו פה? אזור מיזוג מלא. מלא. מלא, מלא, מלא. שקע כוח גם. גם מהירויות, גם טמפרטורה, מצוין. שני שיקי טעינה. זה לא שקע כוח. 12 וולט. אין פה שקע... אין פה 220? לא. זה כנראה הכנה ל-220. יכול להיות שבא... S-Type. שבא S-Type הזאת בדיוק יש את התוספות האלה. אוקיי. אבל יש גם תוספות בכסף. כן. 750 אלף שקל עולה הגרסה יקרה, יקרה, יקרה. סך הכל מושב מאוד מאוד איכותי, אני מאוד אוהב. בוא ניכנס, נכניס אותך לשורה השלישית, בוא נראה איך ה... חייבים. אם זה 5+2 כזה, או חייבים. 7... כן, טוב. כן, אתה תהיה הבלרינה שלנו. אני מאוד אוהב את הכפתור הזה שמסתתר כאן. זה. זה גם מאפשר למי שיושב מאחורה, בנוחות מרבית, להיכנס. אוקיי. בדיוק את זה תשכיב. הופ. יפה. כנס. טוב. תשמע, זה נראה לא סתם מושב 5-2, זה נראה מושב לגיטימי. מפה. כן. אבל בוא נראה. אתה צריך לסגור לי את זה. תתכופף. נו, באמת. כך, כך, כך עד אליך. הנה, עד איך אליי. שם? סביר מאוד. סביר מאוד. סביר זה מאוד. זה לא 5+2, זה 7 מקומות. זה 7 מקומות. לגיטימי. חשוב לציין, אין כאן פתחי מיזוג. אין כאן שקע, טעינה, משהו? לא. לא. יש מקום לשים את הבקבוק מים שלך, כן, אבל אין לא שקי טעינה וגם לא פתחי מיזוג. משמע, זה מקום לילדים קטנים מאוד מאוד.
כן, לא, האמת שגם, אתה יודע, למרחקים קצרים, שני מבוגרים יכולים לחיות פה בסדר. שני מבוגרים יכולים לעבוד פה יופי. או מתבגרים אפילו. לגמרי. שני מבוגרים יכול לעבוד כאן יופי. קיפול מלא של כל השורות כפיר, דרך אגב, אתה משיג שני קוב, שזה למעלה מ-2,000, קצת יותר מ-2,000 ליטר אחסון, שזה נתון די מעניין. בוא ניכנס שורה קדמית לפני שהחושך מכה בנו. היא מאוד מעניינת. צריך לומר שהמכונית הזאת, הגרסה הזאת, הספציפית, מה שיש כאן, גרסה עם רמת בטיחות, ציון בטיחות 6 של משרד התחבורה. לא צללנו לאיזה מערכות, תכף ננסה להבין אותם ממה שיש כאן. מאחורה יש לנו בולמים עצמאיים, עצה כפולה גם מקדימה. אני לא יודע להגיד אם בגרסה הבחירה אנחנו מקבלים בולמים אדפטיביים, באמת שלא, אבל אני רוצה להאמין שבמחיר של כמה גרסה הבחירה? 750. 750 אתה כבר מקבל חגיגה יותר גדולה. האמת היא אגב, צריך להגיד שגם במתחרים, כביכול בגרמנים, יש רמות גימור יותר גבוהות, אנחנו דיברנו על מחירי כניסה. בדיוק, ופה אם אתה שם, מנסה לשים פה תפוחים מול תפוחים, אתה יודע, אני חשבתי על הדבר הזה של תפוחים מול תפוחים, אני אמיתי. כי גם בתפוחים עצמם יש כל מיני סוגי תפוחים. אז גם פה אתה צריך תפוח, איזה שקיעה, תסתכל. אתה חייב לצלם את זה רגע. הוא לא הבין את העניין של התפוחים. טוב, זה ילדות השוקה. כשאתה חי מגויבות, כשאתה כותף מהעץ של השכן. כל כך אהבתי גויבות. עבר לך? זה הפרי הכי מסריח ביקום. עבר לך? אני פעם אחת הייתה לי טראומה תולעים. כן, וזהו. ומאז רק בפחים. פרי הזה עם טיינים. אבל לא משנה. חוזרים למכונית. טיינים, זה פרי טיינים. טיינים מפרט מה שיש כאן. תקשיב, במבט ככה ראשוני, זה מאוד, קודם כל מאוד אמריקאי. מאוד אמריקאי. סופר אמריקאי. מאוד אמריקאי. מי שנהג בארצות הברית יודע שזה הטעם האמריקאי. נכון. לא האירופאי, האירופאי לא היו מתחברים לאירוע הזה עד הסוף. אירופאים רוצים מינימום כפתורים. מינימום. מינימום לחצנים. כל העניינים האלה, אבל פה הם צריכים את הכוסות הגדולות שלהם, של ה... משטח יפה לטלפון. משטח טעינה, מלכותי. נכון. ידית פה להחזיק. נכון, ידית להחזיק בזמן הנסיעה. בוא, אני אתקרב קצת. תניה. בחירה. אוקיי. כן, תניה. נשמע את האירוע הזה. מסך. דיגיטלי מלא. הלאה, מה עוד יש לנו פה? נייס. אתה רואה את הטמפרטורה? כן, פארנהייט. 67 מעלות. אבל צריך, אני מניח שאפשר לשנות בהגדרות. יכול להיות שיש הגדרות שצריך לשנות את זה לצלזיס. למרות שאין להם ממש סיבה, כי כל השוק שלהם הוא... תראה, אנחנו מדברים על סנונית ראשונה. זאת והאחות שלה היותר מאובזרת, הן הסנוניות הראשונות. אם הישראלים יתחברו למכונית הזאת, אז בגזפרו יביאו להם עוד. יביאו עוד, כן. אין להם בעיה של מלאי, כך הם טוענים. מה זה הכפתור הזה? זה, לדעתי, בגלל שזה זה קשור לרדיו, אני בטוח שזה קשור לרדיו. זה הקפצת תחנות, אני מניח. קפצת תחנות ברדיו. ווליום. כן, זה יותר מעניין. חכה שנייה, בואו נעבור מסודר. דף הבית, פטקן, אתם רואים? נכון. יכול לשחק, זה לחיץ, זה עושה גם צליל לחזור לבית. יש גם פידבק? לא, אין פידבק. יש מהקליק של הכפתור פה. סמארט שורטקאץ, יש פה כמה דברים מעניינים בתפריט. לא, יש פה הרבה, אנחנו באמת לא נתעמק, כי אנחנו לא נראה עוד רגע כלום. נכון, הנה, אתה רואה? כן. ואנדרואיד אוטו גם אנחנו רואים, אני מניח אפל קארפליי. גם. בבקשה לידו. תן לי לנחש על חוטי ועם כבל, אבל זה ניחוש... 12 אינץ'. 12 אינץ'. אגב, לא עברנו ולא נקשנו, אבל הפיאנו בלק הזה היה כזה חייב לרדוף אותי, הוא רודף אותי לכל... עד יומי האחרון, אני אהיה פיאנו בלק. סך הכל איכות פה טובה, טיפורים, כמה שכבות, כמה לבלים, איכות הרכבה טובה בו, אז באמת טובה. שיקה טעינה, טייפ סי ורגיל, שנמצא כאן, אני מאוד אוהב את הטריק הזה. תקפיץ את זה קרוב. כן, כן, אני מאוד אוהב. חימום קירול למושבים, אנחנו מקבלים גם לנהג וגם לנושא, הכל נושא. יותר מדי כפתורים, יותר רר. לוק, רר, סטינג, AC, אתה... too much. אבל זה מאוד אמריקאי, כמו שאמרנו. מסך, דבר אליי. בוא נדבר על מצבי הנהיגה, בוא נדבר על מצבי, תסתכל. בבקשה. אוקיי, זה על מצב נורמל, מצב קומפורט. אהבתי. סנואו קצת פחות, למרות שהגרפיקה יפהפייה. באמת יפה. גרפיקה יפהפייה, אבל אתה יכול לבחור פה בין המצבים. תעשה אינדיבידואל, בוא נראה במה זה שולט. בוא נרד לאינדיבידואל, אני לא בטוח שאפשר. תלחץ רגע, ככה. ככה, פה, אוקיי. עכשיו, סובב שמאלה ימינה, A. לא, לא, לא. בוא נרד. לא. פרס, רגע, פרס... פרס אנד הולד. To customize. הנה אנחנו. בבקשה. Engine, steering. Suspension. הופה, יש לנו... אפשר פה לשנות את ה... לא,
לחיצה ארוכה, סליחה. לחיצה ארוכה. אני הלחץ של זה. נראה לי שכאן. זה נגיעה? לא. אז זה פה, זה הפד. הנה. לך לזה, תן. לא. אוקיי, בסדר, זה סטירינג, הבנו. את ההגה לקומפורט נורמל לספורט. לך לסספנשן. תראה, הוא לא... נו, אוקיי. גם כן, קומפורט נורמל וספורט. Select ride on handling response. יפה, אנחנו רוצים קומפורט. אז זה בולמים אדפטיביים בו, אז... נכון. בואו נכוון אותנו למצב רך. אהבתי. מאוד. אני חשבתי שזה קפיצי. את תצוגה דינמית כן, כזאת, אם זה הכוכבים... נמצא פה. אתה רואה את הכוכבים זורמים ככה? כן, כן. אין, אין, טוב, בואו נחזור אחורה. מה עוד יש לנו? מנוע. גם את המנוע. יש לך safe settings, ראית? אתה יכול לשמור כל דבר. נו, למה הוא לא הולך לי להכין? הנה, הסטארט סטופ, גם אותו אתה יכול... גם מנוע, אני יכול לכוון אותו לאותם... תראה, זה אותם שלוש רמות. זה קומפורט, נורמל וספורט. אני אלך על ספורט, שיהיה לנו מנוע ספורטיבי. זה פי הרמות האלה, מה שאתה משנה פה בסוף. בוא, אז אני... הגה כזה, בולמים כאלה, מנוע כזה. נכון, נכון. יפה, אהבתי. מנוע זה אומר דוושה. לא, הגרפיקה, הגרפיקה, לא ראיתי דבר כזה. מסך מולטימדיה כולו, מסך גדול. אתה יכול להעריך לי את הגודל שלו שם? זה 10 אינץ'. אני חושב שאפילו קצת יותר. לא, אני חושב שזה 10 אינץ'. כן, 10 בין ש10. כי זה מטע אותך, זה הפנימי הוא הגודל. זה 10 אינץ' וזה 12. בין 10 ל-12 אינץ'. זה נראה לי כמו 10 אינץ'. גם כן משנה את הצבעים שלו. דיברת על בטיחות. הגה? הגה ספורטיבי, אחי. תחשוב, תראה, תפרים אדומים, ותחשוב שאתה נוסע במכונית ספורט, נראה לי שהם גלבו את ההגה מה-NSX. יכול להיות. ככה. תיבת הילוכים, פאדל שיפטינג, אתה מקבל פה. גם בקרות מההגה כמובן, קרוז קונטרול, שמירה על מרחק, מרכז נתיב יש לך כאן. כל הבקרות על האפס, על האפליקציות, מה רוצה כאן? לא, זה שם, זה על ה... במולטימדיה, אני חושב. לא, הנה, הוא לוקח אותי לכאן, כן, בדיוק, לאפל קארפליי, לאלקסה. הופה! אלקסה! מה קורה פה? בוא נראה פקודות קוליות, יש לנו אופציה על ההגה כזאת, אתה רואה איזה... איזה משהו... No music available. הנה, הנה. בוא נבקש ממנה משהו. היי, אקירה. I didn't understand. תבקש ממנה לפתוח חלון, פשוט תפתחי חלון. Close the window. תגיד לו, תפתח, כי היא יצאו. אבל הוא פתוח. כן, כן. אקירה, באמא שלך, close the window. היי, אקירה. I didn't understand. What can I help you with? Can you close the window? אתה משאיר, מבקש הפעם. Please make a selection by name or line number. אוקיי, זה ניווט. יש פה 8,000 קילומטר, סופר 8 זה. לרחוב להגיע, לא, לרחוב סופר 8 זה תחנת דלק בסנט ג'ונס. אה, נהדר, כמה זה? 7,200 זה אחד קילומטר. זה ב-175 היגינס ליין בסנט ג'ונס. 7,251 קילומטרים מהיעד. כן, אני רוצה לראות עד כמה זה נפתח הדבר הזה. כן, עד הסוף, בדיוק. עוד פעם, עוד אחד. Destination not found. למה לא? תפתח לי את זה עד הסוף, מילון. If entering an address, please include city. הוא גם פנורמי וגם שמש ענק. אני אוהב את זה. אני מת על זה. זה הרבה יותר ספורטיבי עכשיו. אוקיי, אז הגג שמש, החלון שמש, כן. נפתח פה שליש מהגודל. הוא הרבה יותר ספורטיבי ככה. זה הכי ספורטיבי שיש. טוב, היא עדיין מחפשת אותנו, לא צריך, לא צריך, אחותי, די. טוב, היא לא נתה פקודות קוליות. לא, סגרתי אותה, אודי אוף, זהו, אלקסה. אין לי פקודות קוליות. בסדר. נו, פליס, נו, חושך, לייט, לייט. find or go to before the destination. find or go to. את כל הסיפור חייה. עכשיו היא מתחילה פה מהדרכה. תחילת ראש. מה היא אומרת? הבנתי אותך. די, הבנו. כמו שאתה שואל באיזשהו בנק כשאתה מגיע, איך אני יכול להפקיד וזה, ואז אתה מתחיל. אתה... אני רוצה לבקש ממך משהו. לא משנה מה יקרה, אל תלחץ על הכפתור הזה. לא! בוא נצא לסיבוב, נרגיש אותה, וננסה להעביר בין מצבי הנהיגה, יהיה קשה ב... זה קצת טריקי מה שאתה רואה כאן, בקטע של... צריך להכיר אני אותה, לא אוהב את זה, אתה יודע, של הרוורס ככה. מרגיז אותי. הדרייב ככה, וספורט, ועוד לחיצה כן. לספורט, נכון. לא אוהב את האירוע הזה. יש את זה גם ביונדאי וזה, גם בפליסייד אם אני נותן. זה, לא, כל האמריקאים עוברים כאילו לדרייב ווייר. פליסייד, לא אמריקאי? פליסייד אמריקאי, נכון. וזה, טוב. אבל פליסייד היא לא פרימיום. נכון, זה עדיין הפרימיום שלו. אני אחביא את התיק שלי, ואז אנחנו יוצאים לסיבוב לפני שהחושך. דלת אחורית גם פתוחה, נכון, כן. אני אסגור הכל. סגור דלת, אני מסתובב ונתחיל. מצלמה, אין כאן 360 לפי מה שאני רואה. לא, יש רק, אתה יודע, אין דאג כזה, נכון. ספקטרום כזה, ספקטרום ישר. זה תנועה חוצה משהו לדעתי. כן.
הדבר הזה. תראה, תרגיש את ה... כן, הנה, הבאתי את זה. כן, זה גם פד וגם, כאילו גם אתה יכול ככה וגם פה, אבל אני מאוד לא אוהב את ההרכבה הזאת, לא, באמת שלא. לא, לדעתי... לא פרימיומית. אני אגיד לך מה... כל הפד הזה לא פרימיומית. לא, לדעתי זה בכוונה ככה, למה? לא קשור לפרימיום או לא, זה צריך להיות צף כזה. צף אפשר לעשות אותו יותר טוב. זה אמור להיות מין פד צף שכזה. אוקיי. בסדר. תמיד אתה מחפש את הטוב, אני אוהב את זה. לא מחפש את הטוב, אני חושב שזה משהו אמור להיות. לא, היינו צפים כבר יותר מדויקים מזה. אבל אני איש רע. אתה לא רע, אתה מוצף. וזה צף, אוקיי? בדיוק. או בני דודים. כן, כן. שקטה וזה מדהים, זה מנוע אטמוספירי. נכון. אין פה השעיה טורבו. לא, לא. שימו אותנו על... וזה הכיף שבדבר הזה, אחי. או קומפורט. מה שנקרא, הכי רך שיכול להיות, יש פה כמה כבישים באזרות העשייה. הרגשת? כמה כבישים רעים. מלאים בבורים. כן, כן. זה עשה עד פחד מהבורים. הג'אנט 20, בוא, אז וואי, זה רע. לא, זה בורים. זה מעקן לך ג'אנט. זה לא עבר בהצלחה. לא, זה רוצח פה, אז שביל את זה. אוקיי. תשמע, אנחנו במהירויות איטיות, כי אנחנו צריכים להחזיר את הרכב. באמת לקחנו את זה... אתה יודע שנשמע כמו מתנצל, אבל לקחנו את זה באמת... אנחנו לא לקחנו, אנחנו חטפנו. חטפנו את זה, בשביל באמת לקבל פעימה של... כי מה היה? באנו, אמרו לנו, בואו תראו. אמרנו, מה זה תראו? אם אני לראות זה, אנחנו צריכים לטעום, לא לראות. אם אני רואה והצופים שלי לא רואים... מה? זה לא... לא נחשב, ברור. זה לא נחשב? ברור. אוקיי. תן בשביל הכיף, בקומפורט, תלך פה ישר, פה, ותן לחיצה. בואו נשמע את האירוע הזה זז יפה. תן. רוץ, בום. טוב! תקשיב! אני לא זוכר מתי שמעתי מנוע נובח ככה. אטמוספרי או לא אטמוספרי? וזה הקומפורט. תקשיב, זה לא הדביק... תחזור אחורה. זה לא הדביק אותנו למושב. לא, זה אוטו גדול, כבד, אבל הרעש, הרמה פה, ראית? נכון. אוטומטית אתה מחייך. והוא... בוא נגיד שגם ברמת התחושת הביטחון, כי הוא 4 על 4, זה עושה לך את זה. כן, זה מזיז אותך אחרת. יופי, עכשיו סיימנו, עזובתי נורמל, חץ. לא, אתה עשית זה. כוח לא חסר. לא, לא, ניסיתי לשחק פה עם מטבעת הילוכים הידנית, ולא הצלחתי. אני אוהב את השעון טורים שם שנפתח. בגלל, כן. שינה את המסך שלו בכלל. שינה את האדום, כן. כן, הנה, תראה. אני אתקרב רגע. אתה רואה? כן, כן, רואה, רואה. וואו. כוח לא חסר בו אז. לא, לא. אני מרגישה? פי! הרבה יותר קלה ממה שהיא באמת. אני לא יודע להגיד לך לגבי הבולמים אם אני מרגיש איזשהו שינוי. אני מרגיש, לא יודע אם שינוי, אני מרגיש... אולי בהיגוי, אולי... אולי כי עשינו גם את המשחק הזה של ה... לא, לא, הייתי על ספורט. לא, אבל באינדיבידואל, שינינו את ההגדרות. לא, אבל אני על ספורט. באינדיבידואל זה שאתה על האינדיבידואל, אתה עכשיו על ספורט, אז הוא קובע עליך. הוא אומר, עזוב אותי, אני חוזר לספורט. אינדיבידואל אתה רוצה, אתה תיקח אינדיבידואל ותקבע מה טוב. שמע, הילוכים קצרים, הילוכים קצרים. פאדל שיפטינג. כן. היא נעימה גם, אני חייב להודות. או שהיא קצת קשיחה. אני שמח שזיקית אותי בחוויית הנסיעה הראשונה. כן, אני לא, אני צריך כל הזמן לצלם פה. בהונדה אקיורה. לא מכובד. רציתי להגיד הונדה אקיורה. באקיורה. אקיורה. אתה מבין? כי זה באקיורה. נכון. אקיורה. נכון. קח קצת שמאל, בוא נעשה סיבוב פה, נרגיש. ההיגוי? מגניב. מה זה התיק שלי שם? התיק שלך שם מביע מחאה. מביע מחאה. כזאת או אחרת. כן. אבל ההיגוי שלה מגניב. כן, כמו איזה קארטינג, בגלל שזה הגה קטן. כן. אין את ההגאים הגדולים האלה, זה הגה קטן, חתוך, ספורטי. זה היום המגמה בו, זה, אין, זה לא הגה של T1. לא, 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 הגה של T1, עם המקל פה, ממש לא. ממש לא. דבר אליי. אני יודע שעשינו נסיעה, אז אני לא הולך להגיד כמעט שום דבר על נסיעה, באמת שהיא פה במהירות כזו נוחה, רעשי רוח, אנחנו לא יצאנו לכביש. תראה. הנה, תראה. הנה האחות. האחות, מוסטנגית. סוג של. תראה, אני אגיד לך מה. קודם כל, זה שיש עכשיו עוד אופציה לשבעה מקומות פרימיום בישראל, זה כבר טוב. כן. כל אופציה שאתה מביא היא כבר אופציה טובה. נכון, סנוניות ראשונות, טעימה ראשונה. זאת מכונית לאנשים שרוצים אותה. לא מחפשים איזה פתרון דווקא זול לשבעה מקומות. אגב, תורת אמביאנס מקדימה ומאחורה. רואים את זה עכשיו שנראה לנו קצת חשוך. אני מניח... שאפשר לשחק פה עם גם הצבעים. גם מאחורה? כן. אתה רואה, אני לא רואה מפה, כי זה שם. לאו דווקא לאלה שמחפשים את הפתרון הזול של השבעה מקומות. אלה שיחפשו את הפתרון הזול, כי היום כבר שום דבר לא זול, כפיר,
ילכו לאיקסטרייל, ילכו לקודיאק, ילכו לעולמות האלה. לא, היא לא מתחרה שרוצים... שם. לא, אני אומר שאלה שמחפשים שבעה מקומות זול. אלה שמחפשים שבעה מקומות זול. תוציא את המילה זול. זהו, אמרתי, לא הקשבת לי, אין כבר יותר זול. למה, הם קוראים אותנו, אלה שיחפשו עם אותה... המיסים, כולם באווירה של לתקוע מחירים, כל היצרנים, כולם תוקעים מחירים. אני לא אהיה סניגור של היבואנים, תשכח מזה. אם אפשר. אני לא אהיה. למה לא? אבל אנחנו נמצאים בחוב, אנחנו שומעים. היצרנים הפכו להיות סנובים, הם תוקעים מחירים, ואומרים לך, אתה לא רוצה את המחיר הזה? תתקדם. יש עוד אלף אחריך שכן ירצו. זה ממש נכון, ככה. נכון. ויש פה קרב באמת מאחורי הקלעים לא נורמלי, ובסוף מי נדפק? התשובה לדבר הזה היא לא בלחץ להפעיל כדי להוריד מחירים. התשובה בדבר הזה היא להרחיב כמה שיותר את המנעד של המכוניות שאתה יכול. היא לא, בדיוק. אז אתה יודע, זה ישמע לך אולי מצחיק, אבל זה מתחיל אי שם בקצה הכי נמוך של הדאצ'יה ג'וגר עם השבעה מקומות שלו, בקצה הכי נמוך, הכי רחוק, וזה ייגמר בריינג' רובר, במיליון ומשהו, מיליון 200, מיליון 300, עם כל הדברים האלה. זה המנעד. באמצע יש את אלה, ב-500, 600, 700, 750, אתה יכול להכניס עוד. אתה יכול להכניס את לקסוס, אתה יכול להכניס את ג'נסיס, אתה יכול להכניס את אינפיניטי, אתה יכול להכניס את קדילק, אתה יכול להכניס את וולבו עם ה-XC90, בדיוק. אתה יכול להכניס עוד ועוד ועוד. השאלה, אני רוצה לשאול אותך שאלה... ואני מאמין שיהיו את האנשים שיאהבו את הדבר הזה. בעידן, קודם כל, תמיד. תשמע, גם גספו לא מביאים פה 3,000 חתיכות, זה לאט לאט. הוא יכול, בגלל שהוא יבואן, צריך להסביר, בגלל שהוא יבואן זהיר או יבואן מקביל, הוא לא צריך להביא עכשיו מאות מכוניות בשביל שיהיה לו משתלם, שיהיה לו משתלם. הוא יכול להביא שניים, שלושה, להגיד למאיר, חבר'ה, תטפלו באוטו, וזה בסדר. אז אנחנו לא נראה אותם במאות ולא באלפים, וזה לא ישפיע על השוק בצורה דרמטית. כמו שאמרת, זה נכון, זה יביא עוד אפשרות למי שרוצה להיות שונה, כי זה שונה. עכשיו, לגבי המחיר שהם שמו על המכונית הזו, בעיניי, הוא קליק אחד מעל, אולי זה מקום למסע ומתן, אני לא יודע, לא יודע. כל מחיר הוא נקודת פתיחה למסע ומתן. יכול להיות. כל מחיר. אני רוצה לשאול אותך, בעידן הזה שאנחנו רגעים לפלאגין ולחשמליות כבר וכולי, מכונית בנזין, יש לה עדיין מקום בשוק? תראה, כי אני יודע שזה מטריד הרבה אנשים. לא, לא, התשובה היא כן, אלא ששתי סוגיות. נכון שאנשים שמרשים לעצמם מכוניות מאוד יקרות, גם די רוצים את החשמל, אתה רואה אותם קונים את זה הרוב בשביל הטבת המס. והמכונית הזאת לא... בעיקר הפלאגין, יש שם הסיפור. המכונית הזאת לא תהנה מהטבת המס הזאת. זה המחיר שלה גם בינואר, פברואר. או מהטבת המס-מס של השנה הבאה, שהם מסמסו אותה, אם ימסמסו אותה. אבל, עבור פלח מסוים שמחפש את המכוניות הגדולות, היוקרתיות, החזקות, וזה שם דבר בארצות הברית. אקיורה, זה שם דבר בארצות הברית. מי שהיה כאן בארצות הברית וראו אותנו, יודע בדיוק על מה אנחנו מדברים. יש לנו כמה תופעים. מעולמות הספורט וה-NSX המטורפת שלהם, ועד דגמים אחרים שמתחרים במכוניות של טויוטה הספורטיביות, ומתחרות בג'נרל מוטורס, בקורבט ובעוד מכוניות, הן מתחרות בהן, הן מתחרות בהן. אז לא צריך להמציא את המותג הזה, צריך פשוט להנגיש אותו, את השם של המותג, ולהבין שמדובר במוצר טוב. זה מה שיפה ביבוא מקביל, באופן כללי, אני מאוד אוהב. זה מייצר באמת עניין מאוד... לא נדבר על צריכת דלק, כי זה לא אישו. לא בשלב הזה. נכון, זה לא אישו. אני חושב שזה כן אישו, אבל בסדר. אנחנו לא בדקנו, זה לא אישו כרגע, כי אנחנו לא יודעים לבדוק, אבל אני מניח שהיא עושה 1:8, 9. כן, כן. יש לה מצבי קומפורט למיניהם, או אקו, אתה יכול לנסוע איזי איזי. המכונית סופר אמריקאית, מאוד, היא מריחה מכל פינה, אמריקה, מי שאוהב את זה, זה בול מה שנופל לו, מי שאוהב אירופאיות, ירגיש פה קצת באינוחות מסוימת. צריך לזוז לאזור חיוג אחר. אבל בהחלט מכונית נעה ראויה. אני חושב שבכלל, היא יכולה לתת פייט טוב, קודם כל לאמריקאית, לקדילק. לקדילק? בראש הראשונה, כאילו, אמריקה מול אמריקה, XT5, נכון. XT5, שהיא גדולה בגודל, כן, יכולה לתת שם... אבל היא לא שבעה מקומות, קנו אותי. אז בסדר, אז לווגוניר שתגיע, או לגרנד צ'ירוקי, שבעה מקומות שתגיע, זה יכול להיות פתרון לא רע בכלל. כן, אולי. נכון? לא, אבל היא קצת יותר פנסי. זאת. כן. כן. זה בדיוק נופל פה על כל החיבור הזה. טוב, בוא נחזיר, כי באמת החושך ירד. מעניין מאוד. אתה רוצה איזה 3 דקות על ככה, לסיום, זריז, משהו? תראה, אני מצאתי, אנחנו לקראת החורף. אפשר לעשות פתיח זריז? אני לא רוצה לבזבז את זה עכשיו, כי אני מחכה... אפשר לחזור בכם את זה, אני חושב שאתה קודם, שאולי צריך לדעת הבא. לא, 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 רגע, רגע. כי זה חייב להיות ביום חורפי. אחרת זה מעבד. מרקים? לא.
אבל יש שם משהו נוזלי. חברים, תודה רבה שצפיתם בנו. אנחנו שוב פעם אולי מתנצלים על... לא, זאת לא התנצלות. זה או זה או כלום. אבל בוא, אז אנשים לפעמים, אתה יודע, אין להם רחמים, אז צריך לסייק את הדברים. מה לעשות? אנחנו חיים בעידן, יש אנשים רעים קצת ואכזריים. זה האמת. אז צריך להבין. תראו מי מדבר על אנשים רעים ואכזריים. תראו מי מדבר. לא מאמין לך. לא, אתה לא קראת לי אכזרי עכשיו. לא מאמין לך, חביבי. קראת לי זה? פרעה? לא קראתי לך. יאללה, סע. אתה סוג של פרעה כזה. סע, חביבי, סע. שים לי ספורט, די. אופה, לומבה. רציתי פרפור ופרפור. חברים, תודה רבה. אנחנו נתראה בוולוג הבא. ביי. ביי ביי. ביי ביי. הקיווה. שלוש דקות אולי? משהו אולי, איזה שתי דקות. לא, אולי נעשה בגרסה כזאת, דקה וחצי, לא, בדיוק. דקה וחצי. 90 שניות על, במקום 3 דקות על, 90 שניות על. זה יכול לעבוד, לא כפיר. כן, כן, ביי ביי ביי, שלום, ביי.